זה כמו אחד שפעם עומד בזבל. אמרתי לכם, עומד בזבל, הוא מחזיק מאחורה, הופ! בתוך הריף, ריח, בתוך הג'יפ, יכול להגיד לך, שמע, הזבל של יום ראשון, אח שלי, זה הזבל הכי טוב. איזה משהו חזק מאוד, אחרי החמין, חבל הזמן. שני, פחות, שלישי, על סוף שבוע, אחרי חגים, אחרי פסח, זה עבר לך על הזמן. הוא יכול להגיד לך איזה ריח, הוא יודע כבר איזה ריח יהיה, הוא יודע. באיזה אזור, איזה ריח, יש כזה, איזה ריח, יש כזה. יש כ... הוא לא נגעל, הוא בפנים. אני ראיתי כאלה, הוא מחזיק ביד אחד ושנייה אוכל סנדוויץ'. בתוך הזבל, הוא אוכל סנדוויץ'. אתה אומר, מה? תיסע, תיסע. אתה בא רמזור עם האוטו, חלונות סגורים, אתה אומר לו, תיסע, ואתה על הבוקס. והוא יושב שם, עומד. אוכל את הסנדוויץ', אוכל בפלה, אוכל בבא, אוכל בננה. תגיד לי, מה העניינים איתך? לא מרגיש שזה מסריח. אוכל לפני. בורסקי, רבותיי, זה הכרח של הזבל. זה, מפזרים את זה בתור בוסם איפה שהבורסקי. תבינו, בורסקי, רבותיי, זה מקום שמעבדים מרות. אין מקום יותר מסריח מזה. תדעו, אישה לא יכולה לגרש מבעלה. בעל יכול לגרש את אשתו. איש שייכת לו, לא הוא שייך לה. שלא ישמעו אותי השוביניסטי. הוא שייך לה. איש שייכת לו, לא הוא שייך לה. אישה לא יכולה לגרש את בעלה. קאגת. אישה לא יכולה להגיד לבעל לגרש אותי. אומרת הגמרא, בעל שעובד בורסקי, אשתו יכולה לבוא לבית הדין לבקש גט. למה? הוא כולו מסריח. הגוף שלו כבר דופק, אתה מריח את הגוף שלו, יש לו ריח, זה ריח שאתם לא רוצים לתאר לעצמכם, בר מינן. חוץ מכבוד המקום, כבודכם, זה בר מינן. זה ריח שלא נדע. זה בורסקאי. הוא נמצא שם בתוך הבורסקי, הוא אוכל, הוא שותה, הוא לא מריח. תוציא אותו מהבורסקי. תוציא אותו מהעבודה בזבל, שנה. תן לו פתאום להריח את הזבל. מה זה? מה אתה מבלבל את המוח? אתה היית מתגלגל, עושה גלגולי שלג בפנים, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה משחק אותי? לא, שלי, אני לא מזה, הייתי שם, אני אגיד לך את האמת, אני היום נגנב על עצמי, אני בטח עשיתי את זה. כשיצאת מהבעיה, אתה רואה אותה מהצד, אתה מבין, מי שנמצא בתוך הבלגן, לא שם לב.